רוטב עגבניות, מעולה. קצת חריף, קצת הרבה חריף. אתם לא אוהבים חריף? אל תשימו צ'ילי. או שתכינו רוטב אחר. יש לי שיניים כאלה ש... הכל נתקע בהם. השתדה הזאת הכנתי בזכות הדס. הדס היא חברה שלי, ויום אחד כשנפגשנו היא אומרת לי, בנו, תמציא פשטדה תירס, אני מתה על פשטדה תירס, ואני לא מצאת מתכון טעים. אז אמרתי לה, אז הכנתי פשטדה תירס, התקשרתי אל הדס, תוך 10 דקות, רבע שעה, היא התייצבה כאן, טעמה, והייתה בשמיים. היא כל כך אהבה את הפשטדה. אני כמובן רשמתי לוי, נתתי לה 3/4, משהו כמו 3/4 תבנית, לקחה הביתה בשמחה, אכלה כמה חתיכות, שמה במקרר שיהיה למחר. בבוקר כשהיא באה לפתוח את המקרר, לא היה כלום. בעלה שחזר הביתה מהעבודה רעב, בעלה מלפני, אכל את כל הפשטדה. אז תכינו בבית.